לוי, הן בין החמורים שבאו אי פעם בפני בית משפט, ולא רק בארץ הזאת. הזדון והקנאות שנתלבו עליהם נותנים למעשים מימד בלתי אנושי של ארגון הפשע המתקרא החזית העממית לשחרור פלסטין. ומה הקשר בין אותם רעיונות הבוסר אלא להסתפק בעונש של מאסר עולם? לא מצא צורך להביע צער וחרטה. גם הפעם הזאת להתאפק ולא להשתמש במלוא הכוח העונשי שהחוק מסר לידיכם. 4.